ואנחנו יודעים שסדר ההשתלשלות מאין סוף ברוך הוא עד עולם העשייה, עולם הקליפות, כמו שאמרנו. בעצם המטרה זה לבטא את הרצון של הקדוש ברוך הוא כאן בעולם הזה, הגשמי והחומרי, על ידי מה שנקרא התערות הדלתת, ההתערות מלמטה. ועכשיו אנחנו נתחיל את השיעור תניה של היום, אחרי ההקדמה הזאת. ולכן אמרו חז"ל בפרקי אבות פרק ד' משנה י"ז, יפה שעה אחת בתשובה ומעשים טובים בעולם הזה מכל חיי העולם הבא. העולם הבא כאן הכוונה לגן עדן, עולם היצירה, עולם הבריאה, הנשמות בלא גופים, ששם נהנים ומתענגים מזיו השכינה. ואומרים חז"ל שעל ידי זה שאנחנו מבטאים את האחת, אחדותו של השם, פה בעולם הזה, על ידי תשובה ומעשים טובים, בקיום התורה והמצוות, אנחנו מתקשרים עם הקדוש ברוך הוא בעצמו, עצמות ומהות. ולכן אנחנו יכולים להבין עכשיו את מאמר חז"ל בפרקי אבות, יפה שעה אחת בתשובה ומעשים טובים בעולם הזה, יותר מכל חיי העולם הבא. איך אפשר שמעשה יהיה יותר יקר ויותר יפה ויותר נעלה מכל חיי הנשמה בגן עדן, שאי אפשר לדמיין אפילו את מה גודל ועוצם התענוג שנשמות מרגישות וחובות בגן עדן העליון. אין לנו את הכלים להסביר את זה במושגים הגשמיים שלנו. וזה הפירוש של האדמור הזה, כן, לפי פנימיות העניינים, שהתשובה שאנחנו עושים כאן, לבטא את האחד, את רצונו של השם, שהוא ורצונו זה דבר אחד, זה נקרא שעה אחת בעולם הזה, זה עצמו מתחבר לעצמותו של הקדוש ברוך הוא. אבל בעולם היצירה, עולם הבריאה, גן עדן התחתון, גן עדן העליון, אי אפשר להתחבר לעצמותו של הקדוש ברוך הוא. רק פה בעולם הזה אנחנו יכולים לבטא את עצמותו של הקדוש ברוך הוא. לכן הוא התאווה שיהיה לו דירה דווקא בעולם שלנו. ומסביר האדמור הזה, כן, מה הטעם? למה יפה שעה אחת בתשובה ומעשים טובים בעולם הזה מכל חיי העולם הבא? אומר האדמור הזה, כן, כי עולם הבא הוא שנהנים מזיו השכינה, ככה אומרים חז"ל במסכת ברכות י"ז. ומה זה זיו השכינה? שהוא תענוג ההשגה. ובזה הנשמה, הנפש, בעולם הבא, בגן עדן, מתענגת. היא מתענגת מהשגה מסוימת, וזה נקרא זיו השכינה. משיגים איזושהי השגה בקדוש ברוך הוא, באלוקות, אבל לא בקדוש ברוך הוא בעצמו, לא בשכינה עצמה, אלא רק זיו מהשכינה. ואומר האדמור הזה, כן, ואי אפשר לשום נברא, אפילו מהעליונים, להשיג כי אם איזו הערה מאור השם, זה נקרא זיו השכינה. ולכן נקרא בשם זיו השכינה, זה רק זיו והערה. האור שבו מתגלה הקדוש ברוך הוא, ישנו הערה מתוך המאור, כביכול במשל. אי אפשר לשום נברא, אפילו מהבריות הגבוהות ביותר, המזוכחות ביותר, מלאכים עליונים, אי אפשר לה להשיג, אלא רק הערה קטנה מאור השם. אותו הדבר הנשמה, נשמה גבוהה ככל שתהיה, נשמת משה רבנו עליו השלום בגן עדן, אי אפשר עדיין לתפוס בעצמותו של הקדוש ברוך הוא, כמו שיהודי פשוט, שלא יודע ללמוד ולכתוב ולקרוא, יכול לתפוס בעצמותו של הקדוש ברוך הוא פה בעולם הזה, נשמות בגופים. וראינו שהקדוש ברוך הוא, אבל הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו, לית מחשבה תפיסה בכלל. זאת אומרת, בגן עדן אפשר לתפוס רק הערה בעצמה, אבל לא בקדוש ברוך הוא בעצמו, שאין מחשבה שיכולה לתפוס בו, בגלל שהוא בורא. וגם המלאכים העליונים וגם הנשמות העליונות הם בבחינת נברא. אז איך אפשר לתפוס מישהו שהוא בורא? זה לא אותו נקודת השוואה. בורא יכול לברוא, והנבראים יכולים לתפוס רק נבראים, איך הם יכולים לתפוס את הבורא, שזה בכלל לא נקודת ערך לגביהם? אז איך כן אפשר? כי אם כאשר תפיסה ומתלבשת בתורה ובמצוותיה, אזי היא אם תפיסה ומתלבשת בקדוש ברוך הוא ממש. איך כן ניתן לתפוס בעצמותו של הקדוש ברוך הוא? שזה גם כן בבחירתו של עצמותו של הקדוש ברוך הוא. בגלל שאנחנו נבראנו באופן של הגבלה, הכוח שלנו מוגבל, לקדוש ברוך הוא אין הגבלות, לכן הוא יכל גם להכניס את עצמו לתורה שלו, הוא הלביש את עצמו בתוך התורה, נתן לנו את התורה והמצוות, וכשאנחנו מקיימים את התורה והמצוות, אנחנו בעצם מבטאים ומתחברים לעצמותו של הקדוש ברוך הוא. לכן יפה שעה אחת בתשובה ומעשים טובים דווקא בעולם הזה, יותר מכל חיי העולם הבא. כי על ידי זה שאנחנו מקיימים תורה ומצוות בעולם הזה הגשמי, הנפש שלנו מתקשרת לא רק בהערה, או איזשהו שם, או ביטוי חיצוני של האלוקות, אלא באלוקות עצמה, בקדוש ברוך הוא בעצמו, בנקודת המפתח של כל בריאת העולמות, נקודת התמצית של האמת, שזה האלוקות עצמה. מה שאי אפשר לשום נשמה הגבוהה ביותר לתפוס אפילו בגן עדן העליון, שגם בגן עדן העליון במדרגה הגבוהה ביותר, המקסימום זה רק הערה מהאור עצמו, זיו השכינה. פחות או יותר, אבל זה בגדר של זיו. פה בעולם הזה אין זיו השכינה, יש עצמותו של הקדוש ברוך הוא. ולכן הוא התאווה שיהיה לו דירה דווקא בעולם הזה. שראינו, שאורייתא וקודשא בריך הוא, קודשא בריך הוא.